אז היום אני אלמד אתכם איך להכין משקה בובה ממש טעים, רק משני מרכיבים. אז כל מה שאתם צריכים זה כוס וגומי. שמים את הגומי בתוך הכוס ומרתיחים מים בקומקום. אחרי זה שמים קצת מים עם הגומי, אבל לא יותר מדי. זה אמור להיראות בערך ככה. אחרי זה אתם מועכים את זה עם מזלג. אם זה לא נמס, אתם יכולים לשים את זה במיקרו לבערך 30 שניות. אחרי זה כבר יהפוך לבלילה נוזלית. מה שצריך לעשות אחר כך זה לשים את זה במקפיא לבערך בין שעה ל-50 דקות. אחרי זה מה שיקרה זה שזה יהפוך לממש ג'לי מתוק מגומי. ממש ככה. אם זה לא הפך לכם לג'לי, תשאירו את זה עוד קצת במקפיא. מה שעושים אחרי זה שמים את החלב בתוך הכוס. אחרי זה לוקחים קש ומתחילים למעוך את הגומי שיהפוך לחתיכות קטנות. וואו.